מרים שפירו וג'ודי שיקגו הפסיקו לעבוד יחד אחרי פרויקט בית אישה, אבל שתיהן המשיכו ליצור אומנות פמיניסטית ולהוביל את התנועה. ביחידה הזו אני אדבר בקצרה על העבודות הפמיניסטיות של מרים שפירו בשנות ה-70, שהן, כמו בית הבובות שלה, עוסקות בעולם היצירתי של נשים בתוך הבית, ומותחות ביקורת על הדחיקה של נשים לתוך הגבולות שלו. בשנות ה-70 שפירו טבעה מונח חדש, פמאז'. פמאז' הוא שילוב של המונח הידוע קולאז', שזה יצירת אומנות שעשויה מחומרים שונים, עם המילה פמינין, נשי. פמאז' הוא קולאז' נשי. קולאז' שנעשה על ידי נשים, נושא משמעויות מעולם הנשים, ועשוי כולו משילובים של צבע עם סוגים שונים של מלאכות ביתיות, כמו סריגה, רקמה, ממחטות בד ומלמלות. שפירו נהפכה לאחת מהמייסדות החשובות של תנועת הדגם והאיתור שנוסדה בקליפורניה בשנת 1969. התנועה ביקשה למזג את האומנות המודרנית עם אומנות עממית ואתנית, ובאופן הזה לחתור תחת ההיררכיות המסורתיות של האומנות הגבוהה, שבראשן עמדו הציור והפיסול. הדימויים ביצירות הפמאז' של שפירו הם סינרים, מניפות, קימונו, לבבות, בתים, מטאפורות לחיים של נשים ולחיים שלה עצמה. הדימויים והחומרים שבהם בחרה שפירו ליצירת האומנות שלה, היו הצהרה פוליטית של נחישות לזכות בהכרה ובקבלה של צורות אומנות שנחשבו מלאכות פולקלוריסטיות, ביתיות, שוליות, רק מכיוון שהן יוחסו לנשים, ובגלל זה הן גם לא נחשבו מתאימות להיות מוצגות על קירות המוזיאון. זה לא בא לה בקלות. שפירו נלחמה בחינוך האומנותי שהיא קיבלה, והיא טענה שהיא כל הזמן נאבקת בגבר הדמיוני, אבל הקבוע, שמסתכל על היצירות שלה. אחד הפמאז'ים שלה הוא ארץ הפלאות. העבודה היא מעין שטיח טלאים עשיר, שעשוי מסינרים רקומים וסרוגים, שעליהם יש דימויים של קומקומים, כוסות תה, בתים, לבבות ופרחים, התגלמות העשייה הביתית היצירתית של נשים. מסביב למלבן המרכזי בארץ הפלאות חוזרות צורות מיצירה מוקדמת שלה, The Big Ox. התרגום של השם לעברית יכול להיות O ו-X הגדולות, או השור הגדול. היצירה הזו היא משנת 1968, כששפירו עוד יצרה בשפה המופשטת והמינימליסטית ששלטה אז בעולם האומנות. במרכז העבודה צורת ה-O, שמזכרת את דימוי הביצה. הביצה האובלית היא דימוי נשי ידוע שמרמז על הגוף הנשי ועל הפריון הנשי, אבל כאן הביצה כלואה במרכז של ה-X, שזו צורה עם קווים נוקשים וגבריים. נראה שכבר בציור המופשט הזה, עוד לפני בית אישה שלה ושל שיקגו, שפירו ביטא את הזהות שלה כאישה שמבקשת לפרוץ את הגבולות שסוגרים עליה. בארץ הפלאות הרעיון הזה חוזר עם דימוי נוסף. ברקמה שבמרכז היצירה מתוארת עקרת בית, שמזמינה את הצופים לבוא אל הבית שאליו היא עדיין כבולה. בשנות ה-70 שפירו יצרה גם סדרות של שיתופי פעולה, collaboration, ככה היא קראה ליצירות, עם אומניות גדולות מעבר, למשל עם האימפרסיוניסטיות האגדיות, מארי קסאט וברט מוריסו. שפירו נאבקה כדי לבסס את הזהות שלה כאומנית, והיא חיפשה השראה אצל נשים שהצליחו לעשות את זה לפניה בעולם האומנות הגברי, למרות הקשיים ואין סוף המכשלות. היא רצתה למצוא את האימהות של האומנות כדי שישמשו לה דוגמה ומקור לכוח, ובמקביל היא גם רצתה להשתתף בכתיבה המחודשת של ההיסטוריה של האומנות שדחקה ושכחה אומניות שכן הצליחו בתקופה שבה הן פעלו, כמו קסאט ומוריסו. במרכז העבודה מארי קסאט ואני מופיע אחד מהציורים של קסאט, של אם רוחצת את הבת שלה. הציור מוקף בדגמים הדקורטיביים שמאפיינים את היצירה של שפירו. הרבה מהיצירות של קסאט עצמה מתמקדות בחיים הביתיים, כיוון שקסאט, כמו יתר הנשים הבורגניות בצרפת בסוף המאה ה-19, לא יכלה לשוטט בעיר לבד או להיכנס לברים, לבתי קפה ולמקומות אחרים שבהם מצאו הצעירים האימפרסיוניסטים את הנושאים לעבודות שלהם. קסאט שאהבה את הנושאים שלה מהסביבה הביתית, והיא הצליחה ליצור עבודות אימפרסיוניסטיות אוונגרדיות בתוך המתחמים שבהם היו כלואות נשים במעמדה. בעבודות שיתופי הפעולה המדומיינים שלה, שפירו שילבה צורות וחומרים נשיים עם תכנים של סיפורים על החיים של נשים וההיסטוריה שלהן. באופן הזה היא יצרה אחדות פמיניסטית בין התוכן של העבודות ובין הצורה שלהן.